אנחנו בפרק המגזין שלנו בסדרת הכתבות של דורון הרמן ב10 אצבעות על הישראלים והישראליות שהתחילו מכלום והצליחו בגדול. כשחברי הילדות דן וסרוליק השתחררו מצה"ל, הם השקיעו את הפיקדון הצבאי, לקחו משכנתה ואספו שקל לשקל כדי לקנות דירה קטנה בבאר שבע. היום, אחרי קצת יותר מעשור, השניים מנהלים מאות דירות ונכסים בישראל, באירופה, בארצות הברית, ומוגדרים כמעט רשמית קרישי נדל"ן. ב10 אצבעות הפרק השני, תחקיר מעיין בן תורה. הנה. כאן בעצם הולכת להיות הבריכה של הפנטהאוז, אחרי שכל הדבר הזה יעבור שיפוץ מאוד מאוד מקיף. סרוליק ודן, שני חברי ילדות מגבעתיים, קונים ומוכרים בניינים במלגה שבספרד כבר כמה שנים. הפנטהאוז הזה זה מעל 2 מיליון יורו, יש לנו כמה רוכשים שאנחנו כבר במשא ומתן איתם. לאחר המשבר הכלכלי הגדול שפקד את ספרד, הם זיהו את הפוטנציאל והסתערו על שוק הדירות. פה מה הולך להיות? יש אפשרות לבנות בניין של 24 דירות, ויש פה עוד אופציה שנפתחה לאחרונה, בעצם לבצע כמו סוג של בית מלון, דירות להשכרה לטווח קצר, Airbnb, מה שרוב האנשים מכירים. הם עושים עסקאות במיליוני דולרים, כאן ובמדינות נוספות בעולם, בכל זה בלי עזרה מההורים ובלי ירושה מסבא וסבתא. זה האזור הכי יוקרתי של מלגה. אשמח לשמוע את השעון הזה בבוקר. חווה את הצלצולים. ככל שאתה שומע אותו חזק יותר, זה אומר שאתה קרוב יותר לקתדרלה. איך הם עושים את זה, אתם שואלים? הכל מתחיל בבאר שבע. זוכר? כמה זמן עבר? 11 שנים. היינו בקפה, היינו עובדים, ואז אמרת לי, בוא נקפוץ לבאר שבע. נראה דירה. נעשה השקעה ראשונית. תראה איך זה. איפה לא היה בכלל את הכניסות ככה, כל פה עכשיו נהיה מסודר. הכניסה הזאת, אני חושב. כן, זאת הכניסה. נכון, 44. 44. וואו, הרבה שנים. הדירה 23. זה הדירה שם, בצד שמאל. לפי האלומיניום שהחלפנו. 11 שנים אחרי כבר אלומיניום נראה ישן. בזמן שהחברים שלהם נזרקו באיזו פינה בהודו ועשו סלפי עם פילים בתאילנד, סרוליק ודן נסעו בגיל 21 לבאר שבע. הם שמעו שאפשר לקנות דירה בפחות מ100,000 שקלים, ואז החליטו לחפש את הדירה שלהם בהון עצמי של קצת יותר מ10,000 שקלים, שמשכו מהפיקדון הצבאי. אוקיי, אז זו הדירה הראשונה שרכשנו ב$30,000 בשנת 2007, מרץ 2007 פחות או יותר. שיפצנו אותה, הזכרנו את הדירה, הגענו לפה בלי שום ניסיון, בלי שום ידע, לא הכרנו, יצאה עסקה ממש טובה. אז בחודש הראשון נכנסים לבנק ורואים את $350 ומאוד מבסוטים. בחודש השני אומרים, טוב, מה עכשיו, מה קורה? יש סוחרים, חוזה הוא לשנה, מה עושים עכשיו? כאילו, בגדול מתחיל להיות משעמם. אז אמרנו, טוב, יאללה, בואו נעשה את הדירה הבאה, בואו נחסוך עוד $3,000-4,000. ובאמת ככה עלינו על עוד פעם על האוטו, ואמרנו, בואו נקנה את הנכס הבא, וכך לאט לאט זה התגלגל. מאות ישראלים שמעו על הסטארט-אפ הנדל"ני, והפקידו בידיהם מיליונים. מי שבהתחלה ככה צחק עלינו ואמר, מה, באר שבע, תאבדו את כל הכסף, תפסידו, פתאום אחרי זה בא ואמר, וואי, עשיתם עסקה טובה, אולי תעשו לנו גם. הם דאגו לסחירויות, לתיקונים ולטיפולים, רוב הרוכשים לא ראו מעולם את הנכס. יש לנו פה בניין לא רחוק זה נמצא נחשון, 44. כן, שיפצנו את הדירה, וכנראה השיפוצניקים עשו איזושהי תקלה, וכל המים בכל הבניין עלו, אני ודן הגענו עם אגבים. אנחנו הולכים לנקות את הרצפות של הבתים פה, וכל החברים שלנו לומדים בבית ספר, והם עושים עכשיו חיים, ויש להם סיבה, ואני והוא נוסעים בלילה, ומתחילים לגרוף ולגרוף. היו ימים שהיינו מגיעים לפה כל יום, היו פעמים שהגענו אפילו פעמיים ביום, עם משקיעים, לראות להם את הדירות ולראות להם את האופרציה, ואיך מה ההזדמנות של ההשקעה פה, איך הם יכולים להשקיע, איך הם יכולים להרוויח כסף על כסף בעצם. הייתה בעבודה מאוד קשה, במשך שנים הגענו לפשוט כל יום. בוא נראה מה פה. המנגל עובד, זה כבר טוב. מנגל עובד. קודם כל, מנגל אצל נתן עובד. נתן! נתן! אמרו לי איפה לבוא לבאר שבע, אמרתי קודם כל לנתן. לשם כך, הם פתחו משרד מאולתר אצל נתן ממסעדת הבית התימני שברחוב הרצל בעיר. והייתם בניינים באמריקה? משם הם ניהלו את האופרציה. אמרנו בוא נבנה איזושהי עסקת חבילה, שאנחנו גם מאתרים את הדירה,
גם דואגים לכל העברות עירייה, גם משפצים את הדירה, גם מזכירים אותה. המשקיעים שלנו היו באים, היינו עושים איתם סיור בבאר שבע, היו מקרים אפילו שהיינו אוספים אותם מהבית, מאיפה שהם גרים, לוקחים אותם לבאר שבע, מראים להם כמה דירות פוטנציאליות, היינו באים לפה לאכול יחד איתם אצל נתן, מחזירים אותם חזרה, ואז אחרי זה הם היו מחליטים אם רוכשים דירה או שתי דירות. אלה מוכשרים מלידה, נולדו מוכשרים, זה לא שמישהו ייצר אותם, הם נולדו ככה, קיבלו מתנה מאלוהים. מה שהכי מצחיק אותי בנדל"ן זה באמת שלא הבנתי, באמת. בן אדם קונה, זאתי שהייתה בחורה שעשתה להם דירות שמכרה להם האמא בשבעית, לא יודע איך קראו לה, מכרה להם דירה בקומה 14, ב4 מיליון, 5 מיליון, רק בציון. רבק, הייתם באים אליי ב1,000 שקל, אתם מורחים. דירה בציור שם, לא מבין. לא ניסו למכור לך בית פה בבאר שבע? אני קונה בית, פה העבודה הזאת אפשר לקנות מקסימום במקום דרוך פה, אין פה בית. זה לא, פה לא יכול להגיע לבית. המשקיעים העבירו אל סרוליק ודן כספים, הם בתמורה יתרו ורכשו דירות, שיפצו אותן, דאגו לטפל בכל התקלות שהתגלו בתקופת השכירות, וכעבור כמה שנים מכרו אותן ברווח של עשרות אחוזים. על כל אלה הם גבו כמובן עמלה, ועכשיו תכפילו הכל ב-600. איך מנהלים 600 דירות? בגלל שבנינו את זה ממש מההתחלה, מאפס, ולא יום אחד הביאו לנו 600 דירות ובואו תתחילו לנהל 600 נכסים, זה היה 120, ל-30, ל-50, ל-100, 150, אז כל הזמן צמחנו וגדלנו, אז כל פעם היינו מביאים עוד בן אדם והבאנו עוד איזה תוכנה ופתאום סידרנו את זה יותר טוב, אז שהיה לנו את ה-600 בסים מבחינת הנכסים, אז היינו כבר מוכנים לזה. אבל אם אני רוצה לקנות בית, היום אני שומע, אי אפשר לקנות בית. עכשיו אתה אומר לי 600 דירות, אל תבלבל אותי, תן לי לעבוד. כעבור שנים אחדות המחירים עלו, משקיעים מכרו ביוקר, ושני המשקיעים הצעירים גייסו מספיק הון כדי לאתר את באר שבע הבאה בעולם. זה המשרדים שלנו בספרד, בעצם מכאן אנחנו מרכזים את כל הפעילות. Hello. Hey, how are you? Hello. How are you doing? באר שבע. תראה את ההדמיות של הפרויקט במרבה. כן, כבר כל התוכניות מוכנות, זה עניין של חודש-חודשיים לקבל את ההיתר. מה שאנחנו עושים כאן, אנחנו רוכשים בניינים שלמים לשימור, בניינים עתיקים, עם אופי היסטורי, מבצעים בהם שחזור מחדש, שיפוץ מאלף עד תף, ולאחר מכן מוכרים את הדירות במחירים מן הסתם גבוהים יותר. כאן למטה יש חנות, שזה למטה יהיה בעצם חנות מסחר. מתחת לעיר מלגה יש עוד עיר עתיקה, ולכן כל פרויקט כזה מוודאים שאין פה סוג של ארכיאולוגיה כזו או אחרת. ואתה יכול לראות שהכל כאן לשימור, בעצם אנחנו משאירים את כל העמודים. בניין כזה למשל שסרוליק ודן רכשו, ישן לשימור באזור המרכזי של מלגה, יכול לעלות פחות מ1,000,000 אירו. מחיר של דירת 5 חדרים בקומה נמוכה בתל אביב. לאחר השיפוץ ומחירת הדירות, הרווחים עלולים להגיע לעשרות אחוזים. החלטנו להתמקד במלגה. עיר מאוד תוססת שחוותה ירידת מחירים מאוד מאוד אגרסיבית. ראינו שהגרף ירד במשך המון שנים, לקראת 2015-2016 ראינו את הגרף מתחיל לעלות, וזה בדיוק הזמן שאנחנו אוהבים להיכנס, להתחיל לבצע רכישות בשוק שהוא נמוך, אבל עם פוטנציאל עלייה. באמת בשנתיים האחרונות המחירים פה עלו בצורה מאוד משמעותית. כל הפרויקטים פה במלגה שביצענו רכישות בשנה וחצי האחרונות, כמעט מיד קיבלנו הצעות גבוהות יותר, אבל כרגע אנחנו ממשיכים בפרויקטים, אנחנו כרגע עדיין לא מוכרים, ממשיכים בתכנון, אם זה בניין כמו שהיינו שיפוץ, אם זה יזמות מאפס כמו כאן. השער הזה באמצע הרחוב פתוח, כל מי שרוצה יכול לפתוח אותו. ובארץ, כשדבר כזה היה ככה פתוח, תוך שנייה כבר היו זורקים לכם פה. היו עושים איזה חניון. אתה יודע, בספרד זה יותר איזי. מקסימום מי שיכול לבוא לישון פה צהריים. אחד המגרשים היותר מעניינים, 24 דירות. היינו שמחים לעשות את זה בארץ שלנו שאנחנו מאוד אוהבים, אבל שוק הנדל"ן בארץ, כמו שכולם ידעו, עלה מאוד, והרווחיות מאוד מאוד נמוכה, ולכן אנחנו, כמו שעשינו בבאר שבע, ככה זה היה נראה בדיוק בהתחלה בבאר שבע, היינו קונים דירות, מאפשרים לאנשים לייצר רווח על ההון, ואנחנו עושים את זה גם בארצות הברית, ועושים את זה גם בספרד, ואנחנו נמשיך לעשות את זה עוד הרבה שנים.
ראית את העסקה החדשה? כן, עברנו עליה, יצא 15%. עשינו בעצם כמו סוג של טיימליין כזה, לוח הזמנים, מהחוזה הראשון של הדירה הראשונה בבאר שבע, שכל מי שמגיע למשרד שלנו ושמע את הסיפור יוכל לראות את זה בעיניים. הסגרנו התאריך 2007, $30,000, מבצע נחשון. זה העסקה החדשה שהוא שלח? אוקיי. התחלנו מאפס, לא גדלנו לזה ולא נולדנו לזה, ולמדנו להכיר את האנשים. כל מה שהיום אתה רואה פה במשרד עם כל הצוות, מהאנליסטים, מנהלי הפרויקטים, מחלקות שיווק, הנהלת חשבונות, מחירות וכו'. כל דבר כזה, בשלב כזה או אחר, אני ודן ביצענו אותו בעצמנו. אנחנו מכירים את העבודה, מה שנקרא, כי אנחנו עשינו אותה מהכי למטה שיש. חשוב כמובן לציין שענף ההשקעות בנדל"ן עלול להניב רווחים יפים, ויכול גם שלא. לסרוליק ודן יש לא מעט מתחרים בשוק, חלקם מצליחים יותר, חלקם פחות, אבל לא תמצאו יזמים שמגיל כל כך צעיר, בלי הון עצמי, זיהו פוטנציאל, הסתערו בכל הכוח, והיום נחשבים לשם דבר בעולם הנדל"ן. תמיד אומרים לי, אבא שלי קנה בזמנו קרקע בתל אביב, בגלל זה היום הוא הצליח, אז תמיד זה צריך לדעת שבכל תקופה יש הזדמנויות. אפשר לעשות המון דברים, אבל צריך להתחיל. כל מי שתמיד אומר לי, תשמע, אני מחכה שיהיה לי סכום גדול יותר, צריך להתחיל. סרוליק ודן לא שוכחים לרגע את העיר שזיקתה אותם בקריירה מצליחה וחיים נוחים בארץ ובעולם. SDB, כך נקראת החברה שלהם, S לסרוליק, D לדן ו-B לבאר שבע. אתה מתגעגע קצת לנתן? לנתן אנחנו תמיד מתגעגעים. האווירה של נתן זה אווירה ביתית, חמימה. אני לא אגיד שפה לא כיף, כי מאוד מאוד כיף, מאוד מאוד צבעוני פה, המון אנשים. אבל נתן יש אחד. נתן יש אחד, אין ספק.